המשוחררים, המתנדבים, השותפים, כולם נמצאים במעגל נתינה אינסופי של עשייה, הם נותנים ומקבלים. וזה הדבר הגדול שקורה כאן. זה מה שאני מרגישה, שפה כזה מושכים לי עד למעלה. קימנו, בזמן הזה. אלו צעירים שלמרות כל המורכבויות שיש להם, הם עדיין נלחמים יום-יום, שעה-שעה, בכדי להצליח, ואנחנו כאן כדי לתמוך בהם. ועל ידי הזריעת זרעים האלה של ערבות הדדית, שאנחנו רואים אחד את השני, שאנחנו עושים אחד למען השני, יש בזה דבר גדול. החיילים הבודדים המשוחררים הם אלה שמובילים את הארגון, הם אלה שבאים ומתנדבים, הם אלה ששותפים לכל התהליך הזה דרך מעגל נתינה אינסופי. אנחנו מזמינים את כולם להצטרף, להגיע, להיות שותפים. כל מה שאנחנו עושים זה מתוך מקום של אמונה בדור הצעיר של מדינת ישראל.